שלומך אחות הבוקר? מה שלומך אחות? מי זה? מי זה שרה? מי את? אני גיטרה, הרוח מנגן עליי בחילופי עונות. טוב, אני אתחיל. שמי הלל, מי את? רוצה לענות? כן או לא? כן או לא, כן או לא, כן או לא, אולי. מצחיק מאוד. אני אתן לך עוד כמה פרטים עליי. עוד מעט יש לי בת מצווה. יש לי יום, יום חד, יש לי חד, יום, יום, יש לי יום, יום חד, הללויה. זה לא עוזר לי שאת שרה כל הזמן. אולי תתני לי רמז. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. מה? גם את גדלת בירושלים כמו ההורים שלי? אנחנו שנינו מאותו הכפר, אותה קומה, אותה בלורית שיער. זה לא ממש נראה לי, בייחוד לא עם הבלורית השיער של אבא שלי. אבל אם את שרה על ירושלים של זהב, אז יכול להיות שאת... המשורת שיש לנו בבית, נו... נעמי שמר, יש לנו את כל הדיסקים שלך. הייתי אצלך בקיץ, ביקרתי אותך ליד הכנרת. אמא שלי סיפרה לי עלייך המון. באמת משהו מיוחד, משוררת לאומית. אם הייתי צריכה לבחור במישהי על אהבת הארץ, זה היה ממך. יש לך הרבה שירים על אהבת הארץ, כמו למשל את ה... את ארץ ישראל האבודה. גם את זה, אבל אני התכוונתי משהו בסוף שווים על ארץ טובה. השיבני והשובה אל הארץ הטובה. כן, בדיוק זה. אבל את יודעת, ראיתי פה כל מיני דמויות והם נתנו לי משהו. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד. אני כבר החלטתי מה לקחת ממך, אבל מה את אומרת על המצב היום במדינה? אנשים ימשיכו לאהוב את הארץ כמו שאת אהבת אותה? לא נראה לי. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, מצב הרוח ישתפר מחר. לא מאוחר, אבל מתי כל זה יקרה? כל זה יבוא מחר, אם לא היום, ואם לא מחר, אז מחרתיים. מחרתיים? אבל מה זה אומר בינתיים? סימן שעוד לא הגענו, והאופק עוד רחוק. תודה על העידוד. מה את מאחלת שם בשמיים לכל מי שפה בארץ? מה את מתפללת עלינו? ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש. ייבנה, ייבנה, ייבנה המקדש. אם בהר נעתת ארז, ארז, במקום דרדל. בהר נעתת ארז, ארז, במקום דרדל. לא לשם, אחי נעתת במקום דרדל. Eile yalfei, eile yalfei, eile yalfei.